break this shit down, and then I'm re-logging so we don't take advantage of it. אנשים? כן, שיט, איפה פייר עכשיו? נו... הורדתי לו את החרמוף, אה? לא להתקרב, לא להתקרב! איזה קאבר, קלאנט... תקשוט ארבעיות, סולי! את נערים! לא הבנתי, מה יש לו? את נערים, את נערים, נגיד! בן אדם עצבני, אחי, אה? Давай, давай, давай. А ты кто? Ты попуаз, блин. Эй, еще мои роги, слушай роги. Арбахи. Это дебили, мы весь путь аэхком заехали, а то родим зину, там и зину. Gays, fuck you gays. Go back to the checkpoint, go back to the checkpoint, motherfuckers. מה, התורת הזה פשוט סרטן. רובוט תורת, כאילו. אחי, חלאס אחי, אתה אוהב קושים אני רואה, אני אביא לך אחד אחי, מה הבעיה? פעם לא שמעת מישהו נחנק אחי, מה? הנה הנה הוא, הנה אני ראיתי אותו. לא, מאחורי המשאית, מאחורי המשאית. תן לי. תן לו, תן לו במה שאין לה. מת. דני, ראית את זה? אני אומר זה כזה אופי, זה יותר גרוע מכל אולטי שהם עשו לי פעם בדיוויז'ן אחד. אני אומר לך, זה הדבר הכי גרוע, טיוב בחוש שרמוטה הדבר הזה. יו, הוא בא, הוא בא בצד השני! מה, זה אותו אחד כאילו בא לכם כל הזמן? כן. הוא דפק דרך שרמוטה, אה? מת. תשחזר את עצמך. מת. דפקת על עוד... זה כמה זמן? אחי! אני מתחת למפה!